גשם בחלון, כתבה ריקי זקן. הנה לי הרוח באה, לי נושבת, לי אישרה. הנה באה רוח והביאה שערה. כמה טוב להתבונן מן הצד, מהחלון, לשמוע את הגשם יורד בשיטפון. כמה טוב להתבונן בסערה מן הצד, להיות ליד. הנה לי הגשם הנחמד, יורד עדין ודק, כמה טוב להביט בו מן הצד. להיות עטופים בחום ולנפנף לגשם לשלום.